קחו, הכל כבר מוכן, רק ידאגו לסלם בעוד שבועיים. עוד שבועיים? בהצלחה. בית הלוי? הם עושים את זה בבית של עדי? אני לא שם לו יותר 200 שקל. הלו. היי, פתוח, מה קורה? מה הולך? טוב, תגיד, בא לך לבוא לשתות היום? מתי? 8:30? לא, אני לא יכול, יש לי חוג קונג פו. 9:30. לא, אני... מה? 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 טוב, אני אחזור כמו זה בשביל. לא המילה שאימא של עדי אשכרה רוצה שעדי תתחתן עם יפתח. כן, מוזר, אה? מה, את צוחקת? יפתח הוא בחור מושלם. הוא לא מאשר ולא שותה. הוא מעולה עם ילדים. חוץ מזה, הוא מהנדס, בואי. יפתח, שבוע יש לי משהו מעולה להציע לך. מי יעבוד, מה נפרייר? וואו, איך היא זכתה? זה בול עתן של עדי. וגם אני שמח שהם מתחתנים. עוד מישהו שתכניס עכשיו קצת נשיות למשפחה הזאת. איזה אימון! הם כל כך מתאימים ומותאמים, אני מאושרת. Ain't nobody thinking about what you got. Everything's eyes wanna dip, get a new spot. Yeah, don't worry, don't worry. Night never ends, no hurry, no hurry. אמרתי לה די 1,000 פעם, סתרי את המצעים שלה. נו, אז תציע לה. יונה, החומוס הזה אש. אני תעוף עליו. נו, אז תציע לה. מלך החומוס, אלף. תזיע! תזיע! תציע! תציע! היי, אדילי. וואו, איזו הפתעה. אני ממש שמחה לשמוע. ביי, מתוקה. It's show time. הקיץ הזה, זוג אחד, החלטה גורלית אחת. האם כל ההזמנות יישלחו בזמן? האם יפתח באמת יחזור לחברים שלו תוך רבע שעה?